ערב טוב לכל אלו שבחרו לקחת חלק בעצרת הווירטואלית, ולכל אלו שמאמינים שניתנו לשנות. שמי מני, אני תושב העיר לוד, בן לאב שנולד וגדל גם הוא בעיר, ולסבא וסבתא שעלו ארצה מטורקיה ושוכנו בלוד בתחילת שנות ה-50 של המאה הקודמת. עד לפני 10 ימים, ה-10 במאי 2021, לוד הייתה עבורי מקור גאווה. כל חיי הבוגרים פעלתי בעיר, הן כשותף לקהילות צעירים והן במסגרות יזמות חברתית ובעבודה עם בני נוער. הנהגתי מכוחה של העיר לוד להכיל מורכבות. כך גם בשיחות החוצה. ברבות השנים לוד חדלה להיות עבורי מה שתפסתי ביותי נער כמכשול, למנוף ליצירת שיח מורכב יותר, שיח שחשבתי שאני שותף לו. לפני 10 ימים, לוד חדלה מלהכיל את המורכבות שבתוכה. הכוח המניע הבולט של תושבי העיר היה פחד. מעולם לא פחדתי לנסוע ברחבי העיר, שכונות ערביות ויהודיות כאחד. אך ביום זה עצרתי משתאה מול רגימה שפורעים את הרכב העומד מולי, בעוד בני בן השנה יושב במושב האחורי. וברצף תגובת השרשרת, כל ניסיון להרגיע את הרוחות כשל. קבוצה קמה, חייב לומר די. אך מדוע לא גיניתם כשהם התחילו? מדוע שתקתם אל מול ההסתה עד כה? פוסטים אינם הסתה, אין סימטריה, אתם מוכרחים להודות. מספיק עם השיח האדנותי, אנחנו הרי כאן, לא? כולנו מגנים אלימות. מגנים, אך רק שזה מתאים. עצרו את האלימים המגיעים מבחוץ, אך שלכם מבפנים. לא נקנה מהם יותר, נשבות כנגדם. סימטריה, סימטריה, סימטריה. כולם בחרו מחנה. גם אני, גם אשתי, המתונים והאלימים, חברים טובים לשעבר, כולם בחרו מחנה. כולם דפקו בזהותם הלאומית. כמה קל לפצל וליצוק תווים מחדש בעת פחד וכעס. ביום ראשון האחרון, לאחר מספר ימים לא קלים, יצאנו לעצרת משותפת, יהודים וערבים, כאשר אנו קוראים להרגעת הרוחות והפסקת האלימות. למעט זה לא הייתה הסכמה על כלום. היו ועודם משקעים אדירים וחוסר אמון משווע. כולנו לא נשכח את ה-10 במאי 2021. אך דווקא בעת זו, במטען המתגבש בקרבנו, חייב ללמוד ולהכיר יותר. המציאות הניצבת מולנו היא כנראה מורכבת כפי שהייתה. רבדים של זהויות ושאיפות לאומיות שונות, בקצותיהן גם לאומניות, רבדים דתיים, נרטיבים כמעט הפוכים, פערים סוציו-אקונומיים, חיכוכים בשכונות מעורבות והתבטאויות קשות מצד פוליטיקאים. בהצתת לחצן להפעלה בירושלים, כל אלו בליבת הפרעות האחרונות. אם נרצה באמת לומר די, נצטרך להכיר גם בפערי הכוח מחד, אך גם במקורות האלימות מנגד. נצטרך לשתף בפחדים ונצפה לאלימות, לאמירות הרגעה ולא דרישות לגינוי. ונבקש זאת מיד עם פרוץ הפרעות ולא בהידרדרותן. נעמוד אל מול מנהיגים, יהודים וערבים. נצטרך להכיר בשאיפה לאומית הפוכה משלנו, גם אם אנו מסרבים למימושה. וכן, נפסיק להשלים עם אמירות שהוגלנו אליהן במשך 73 שנות קיומה של המדינה ושהתעלמנו ממקומן שהיה להן בפרעות הללו. נכיר בהיסטוריה, גם זו עקובה מדם, דמעות ודיכוי הקיימת בעירי לוד. נראה שהשלמנו עם אמירות אלימות של כתב מפורסם אחד שצחק על צדק פואטי במות ערבים אזרחי ישראל מרקטה, הממשיך לשדר בערוץ, בעוד אנו דורשים, לעתים בצדק, הכרה בסיקור הוגן על סימטריה, בהיקף ובשורש הפרעות. בקשתי גם החוצה, אל אלו שאינם חיים בערים מעורבות. המציאות איננה פשוטה, היא מורכבת לאין שיעור מהפתרונות שקל לראות מבחוץ. בואו, הצטרפו להתבונן ולחוות, יחד, חברו לקבוצות לשינוי. צערי היחיד הוא ששיחות אלו, החושפות פערים עצומים בין יהודים וערבים, מתקיימות רק לאחר האירועים האחרונים ולא לפניהם. שוב, אני מודה לכל המשתתפים.